דוברי וצ'יר, בעזרת השם, בשם השם, נעשה ונצליח. היא בעזרת השם סיבוד ינה שיורוק כסגדה ביום חמישי, שתומד יהיה לימורוק נשות פרשת השבוע. היא בעזרת השם, בעזרת השם, את התורוק בודית לפדניית דושה, מסתור בת אליהו. מסתור בת אליהו, בעזרת השם, את הבודית לאיות דושה, לפדניית איות דושה, לעילוי נשמתה של מסתור בת אליהו. דה, פרשת השבוע, פרשת ועירה, נפיסה נתק נצ'ינה יצא, ועירה אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל כחום היום. ועירה את השתו פרישור, כתות הפרוודית, צ'לוויק שתו אומבל בלנוי, צ'לוויק שתו ניצ'וסטו התחרשו, כתות העירו פרישור, פרוודית, כתות את הבור, את הבור בוק. בוק פרישור, דלת ביקור חולים, פרוודית, כך אברהם אבינו, איתק נפיסנה שתו מיושס קזלי, שתו אברהם אבינו את הבור לבוק, ניטול קייבוסין, אברהם אבינו בור, סמיך הראשי דרוק, שתו יסטו בוק. כתון הזיבה יצרך הראשי דרוק, צ'לוויק שתו דלת דלל יודי, צ'לוויק שתו מושת וירנות עברי בתשובה, את הסמיך הראשי דרוק שתו יסט לבוק. זה את השתו ויזנלי. איסט יסט עברי שתו ויזנה איתי, שתו און וירנול ככה איתה עברי בתשובה. שתו ויזנלי נניבו נפיסנה, שתו און בוג הדרוק. סמיך הראשי דרוק ובוג, את העת הדייתי שתו נניבו יסט, שתו אני פסלו שני, שתו אני עידות דירת בוג הרבותה, היא וירנות עברי בתשובה. תקיס לי ויזנה איתי, שתו יסט תקיש, שתו וירנו לי דבר בתשובה. את הוז'ה, ניפרסטוי דרוק, את הוז'ה קרקובס, ברטוחה, את הוז'ה בלשוי דרוק, חרושי דרוק, את הוז'ה נסטיישי דרוק. ידום הייתי שתו, פדום הייתי שתו יסטקי, שתו וירנו לי בתשובה, דייסית וצית, טריצית, סטופ, פייסיית אישי, סטו טישי, יסטקי עברי. אברהם אבינו בור פרבי, שתו וירנו עברי בתשובה. אברהם אבינו אומטר ושתו וירנור עברי בתשובה. אם יושס קזלי, שתו רזניצה, נשדו אברהם אבינו, ידרוגי שתו פיריד אברהם אבינו, את הרזניצה בלשיה, פתמושתה, תושי קדה בילי צדיקים, אני בילי צדיקים דלסיביה. אני בילי צדיקים דלאיך ניסימיה. נו אני בילי תקיעי צדיקים, שתו אני פוני לי, שתו יסט בוק, ביז שתו בוק קנים פריזנרסה. מזניים שתו סנוח בוק רז גברבר. אי אברהם און ורר שתו יס בוק. אברהם פוורר שתו יס בוק. אברהם פסמטרר נבס את התמיר וסקזר קק מוז'ק פיד שתו יס תקוי מיר, יס תקוי קרסיב יש. אינייתו כתותה שתו יבו פסטרויר. נטו כתות אשתו את התמיר, כך איבו רבין נסדיאלל, נטו תקוי ויש, תיקדה וידיש כתות אשתו פסטרויל, כתו את הפסטרויל, את הכתו וניבו יש את הפרפסיה, את הזוות, פסטרויל תות ויש, יש לי שעסומני יש בוטול כבדה, כתות איו פסטרויל, יש לי מני יש טור, כתות את הצטור פסטרויל, так Авраам авину посмотрел на весь мир и сказал, что обязательно, что есть какой-то большой Всевышний, больше, чем всех, один, и только он может все делать и такой мир построить. И так Авраам авину после этого, что он понял, что есть Бог, и он верил, что есть Бог, Бог ему дал понять, что не только, что он верит, он сейчас будет знать, и Бог с ним разговаривал, и בעזרת השם в этот פרשת השבוע будем много разговаривать на пара теми на это время, что у нас есть בעזרת השם, и этот урок, как мы сказали, будет для אילוי נשמת מסתור בת אליהו, что она бабушка, она бабушка одна от Нью-Йорк, что она хорошая подруга нашей близкая, наша близкая женщина,
רות, את ניו יורק, אנא אוצ'ין בליסקה קנם, ברוך השם, אנא נשי לקצי פסולאית, פסיה, פסיה שטוען הזנאית, פסיה מנה פסולאית לקצי, פסיה מנה גברית חרושי וישי, ברוך השם, היא אנא תושי נזיבה איצה מזכת הרבים, אנא תושי בוגה פדרוגה, קדה נדילאית, בוגה, בוגה זקוני אנא סלושאית, היא קדה אנא ספלידאית, בוגה תורה, היא אנא בוגה דוצ'קה צ'יסטיה, שטוענה סלושאית בוגה זקוני, שטוביזנלי נשות רות את ניו יורק, מי עוד שניו, אנא צדיקה בלשאיה, קשדי ופרוס אנא כנם, ברוך השם, אנא עוד שין צדיקה, איך התשובה מתוק הסקזת עדין ויש שטו, ויבא זה נטות פסלושת איזנן. בצ'ירה, רות הצדיקה, נם נפיסה לה ספשניה, שטוענה בולה נקקו איתה ברית מילה, נקקו איתה מילו, פסלושת היא קקה הצדיקה אנא, אנא פירדעת את ויצ'ר שטוענה פשלה, אנא סנמי, רזגבר בולה נשות את ויצ'ר שטוענת מילו, את הבריזניה שטו דיאלוית, היא את המבליסקה, היא הסימיה, היא את הריסטרני קשרני, איתם סיוע מייסטי מושיני ז'נשיני, אשטואנה דרז'נה דיאלד, פייטי, היא לינית. אם איס כזה ליטב, מזניים שטאוניו יס, נימר לה פרובלמיס, סיוע סימיה, אם מזניים שטאונה צדיקה, היא אוניו, בעזרת השם, אוניו, סרצה צ'יסטיה, יענה חרוש היה, אם מי איפה סבט לו את הכוי ויש. פיידי זכדי נוטרינה נעת את גן, כדה דיורית הבריזניה, היא שטותי נעת את ממן שטודילאיות ברית מילה, שטותי תמבולה את המצווה. היא פוסלי יעתה, וחדי יתודה, סדילאי תבויקק ובז'ניה דלעת את סימיה, וחדי תודה, די פדרק, היא וחדי יתודה, הבאת את תי אסטלס, היא אסתבילה סיבי צ'יסטה יסנימי, אי צ'יסטה יסבוג. פוס לי את השטוענה תמבולה, שטוענה נמבסקזלית, שטוטם סיגיל קקוי תרבין, נתקה יא מסטה שטוענה תם פסיו סמישני, מושיני איז'ינשני, תנצו את מסטי צ'וז'י, שטוענת גוי זקוני, חס ושלום את הנינשי זקוני, איתם סידית רבין, סברדה תניזו דפול, איוני טולקה שטו סידיתם, אוני שוטנצו איתם, את אני פניאטנה, את אני פניאטנה, פתמושת יהיה אשתו סקזה לי, יהיה סקזה לשתו, תיבול שית שם את התרבין, תשתו תצ'יסטה יד שם און, תילוד שית שם און, שתו ויזנה לי, את החילול השם, את החילול השם טוצ'קה, שתו נעת התשובה דלת תינימוז'יש, איתו שאיס לי תימוז'יש דל התשובה נעת, את התשולה יד תשובה, רבין סידית נתקו עם אסתה, פריטינה הבריזניה מוז'נה, פצ'ימוניה, מוז'נה. מושינה מוז'ץ מטרת, הביאזנס מטרת נה הבריזניה, ניתוק אשתו און מוז'ית, הביזטלנה, נפיסנה, שתו מושינה שתו סמוטרית נה הבריזניה, נברית מילה, כדה און סמוטרית דורז'ן דומת, שתו את הבריזניה שתו שס יביז'ו, שתו את הבריזניה בולה, שתו את המאיג לזה שתו שס יביז'ו, סמוטרת שתו את הבולה לצ'יסטתה מוי ברית ויסה שיפקי שתו יסדיאל סמוי ברית שתו את הבולה כק שתו את הפצ'יניל וסמאי השיפקי ז'ן שני אם נינדה סמטרת נו את המצווה שתו אני בודית נתקוי ממן שתו אליהו הנביא פרחודית איתם בעזרת השם יסת מצוות ברית מילה פוס לי את הנדה איתי את הכוי מסתר גדי את המסיוס משני נלזיאס תעצב את הכוי מסתר כי בעזרת השם, איסנישו רבין תמסידית נת הזנת, נפיסנה שיש רב ויש הקרב. את הקרב, את התני רבין, אימו נלזיה דבירת, איבו נלזיה סלושת. זתקי רביו, נשי רדיתי לי, עידות פתקי מסתה, איני פנימיות. פצ'ימו, נם נלזיה פייטי פתקי מסתה. מי פנימיים שתודה, אתם יש גרז, אתם נצ'יסטתה, אתם תונצויות מייסטי, ויפרבים מפנימיים, נותם רבין סידית, יקדה רבין סידית, שתון דיות נם פנית, שתועת המוש נדלת, נותי דלה שפוטי בבוג,
Против наши законы, против нашей Торы. Человек, что идет в такие места, что вы знали, это еврей, что его нельзя добирать. Этот еврей, что его нельзя добирать. Точка больше, чем это. Не хочу зайти на эту тему, но что вы знали. Если есть кто-то, что испортил еврейская жизнь, еврейская вера, это эти рабио, что нашли новые законы, что они себе пускают все делать для их интересов. בעזרת השם, אברהם אבינו был против такие вещи. אברהם אבינו любил правда. אברהם אבינו, его имя было Авраам. И он получил буква A, и его имя стало Авраам. Он был Авраам, и его имя стало Авраам. С Бога помощь, мы еще... У нас есть уроки, мы еще дам уроки насчет только на эту тему, кто был Авраам. Это можно учить. Только кто был Авраам, 300 лет, только учиться весь день, кто был Авраам Авину. Это нету конец. Что вы знали, нету конец, это как море, как вода в море. Нету конец для этой воды. Мы не можем понять, сколько наша Тора, это невозможно объяснить и не можно понять. И בעזרת השם, наконец, что вы знали, что это труд, она цадика, она сделала кидуш Ашем. Что она показала всем и показала Бог, самое главное для Бога, что я послушал. Я послушала твои законы. А где ты нету, я там не буду. И Барух Ашем, что сегодня есть евреи умнее, чем этот рабио. И Барух Ашем, на весь мир я это вижу. На весь мир я это вижу. Что маленькие евреи, хорошие евреи, что они самые простые. Они Бога советы слушают. אני בוג הזרקוני, ספלודה את זו, ידלבוק את השסטי הרדה, שתו נטו, נטו בולשת שמטה, נטו בולשת שמטה, שתו בוג הדייתי דלעיות כק נדה, ני פייסיית פייסיית, ני סיים מסטריצית, ני ווסי מסדבצית, ני דיבינוס תדיבית, שתו אני דלעיות סטו פרצנטה. אברהם בן הרמב״ם, יש קניגה, יש תקאי הקניגה, ספרו של אברהם בן הרמב״ם, המספיק לעבודת השם, תמון פישית שתו יש טרי רזני עברי, יש דברי שתו וירית, יש דברי שתו וירית ספלודאית, יש דברי שתו וירית ספלודאית, יון קק, אם הוא בולנה, איסליון שתות נסדיל על נעת הדברי נשתונה דבולה, אם הוא בולנה כדקטות הידית סובוטו יון עברי, ему больно, что он не сделал точка 100%. Есть три разные вещи. И там он пишет, это большая книга, Авраам бен Рамбам, очень-очень сильная книга, «Амаспик ла аводат Ашем», «Ктана камут, рава эхут», мало там написано, ну большие-большие вещи, «Безрат Ашем». Так что, «Безрат Ашем», наши парашат Ашаву, парашат Ваира, написано, что Бог пришел проведет, как Авраам Авину чувствует. И написано так в Гмара, «Амар Раби Хана Бар Ханина, ביום השלישי למילתו היה ובא השם ושאל בשלמה». Написано, что Бог третий день после, что Авраам Авину сделал обрезание, в этот день, что Авраам сделал мило, после три дня, Бог приходит к Аврааму, и спрашивает его, как ты чувствуешь? Написано, почему? Написано, что это было в Алоней Мамре. Кто это? Что это Алоней Мамре? Почему написано? Мы знаем, что каждое слово в нашей Торе, каждое слово, каждая буква, есть там миллиарды секретов. И мы знаем так, почему Алоней Мамре? Лавраам Авину, у Авраам было три друзья самые хорошие. И эти друзья были Анер, Эшкол и Мамре. Это три их имена, Анер, Эшкол и Мамре. Спрашивает Амраши, почему Бог пришел к Авраам Авину и зашел внутри домой בממרה? Почему? Потому что Мамре дал Аврааму совет, что ему надо делать обрезание. Что? Мы тут
תות שטות אני פניאת לה. אברהם אבינו אימו נדה סוויית שטו נדה דלת אבריזניה? שטו אברהם אבינו שם מזנאית שטו נדה דלת? את אני ככו איתה רבי אברהם, אילי רב אברהם, את הנשי אברהם אבינו פרבי יתץ, את אברהם אבינו, אבא אברהם, אימו נדה סוויית? תקשטו, יש נהיית התוויית עוד שנקרסיבה, מי זנאים שטו רשי קדה פישית, נווה סטורה, נגמרה, נפיסה לנה רשי, שטו רשי נפיסהו ושטו רשי נפיסהו את הבולס רוח הקודש. שטו רשי נפיסהו את הבולס רוח הקודש, רשי בול בלשוי צ'לדק, יסלו שייתי, שטו רשי פישית, פצ'ימו אברהם אבינו, פצ'ימו רבין דורז'ין, ספשוות וכבותה, דיאדיה, ברד, כך תדעו מה יש, נדה, נינדה, כך נדה, ופרוויר, שטו פרוויסטית של אבי כתיבי פליסקה, תפסיקדה דורז'ן זנת, שטו און בולשית שמתי, און בלשוית שמתי, און זנאית בולשית שמתי, תוש איסלי תזנאיש נקקאית את ימה בולשית שמון, פסיקדה חרשו סלושת אישו לודי. אישו. אישו אסובין הקדה ניסת בוי בליסקי. את הפסיקדה פריאטנה. שטו אני ותיבי ספרשווית נא את התיאם הנשות הלכה. איתי וניח ספרשוויש. תושי נדרוגי איתיאם משטו אני פנימיות. נו אברהם אבינו ישתות השטו אברהם נפנימיית. שטו אימו נדה סוויית. אברהם אבינו זנל שטו. קדעתי ספרשוויש וכבות הקקוית ופרוס, איון תיבט דיות עטוויית בעבודת השם, סוויית לעבודת השם קקבית, סיל נסבוג, גלות שסבוג, איתי את הדיאל איש, תושי איסלי תהיה את הדיאל ביזניבו, ביזיבו סוויית, תשתו דיאל איש, תדיאל איש שטו און סטל תבור תבוי פרטניור נעת את מצווה, תהיו שאני שם נעת את מצווה, בוא קדם, פלוטית זה מצוות, או נפלוטית את סטו בירות פייסיית פייסיית, און פלוטית טיבסטו אימוסטו. זה את הקדה, טיס פרשווי שוויש, יש תקי גברת, טי ברוך השם, אברהם, טיפסי אוזנאיש, פצ'ימו טיבלנד הספרשווי צווייתי הדרוגי, ספרשווי בפוסים, פצ'ימו נדה אוזנת תתניך, פצ'ימו תקוי צוויית, פצ'ימו תקטבי גלדית, פתמו שתה דת אימו פניאת שתו איבו סלובה דלתיביה, ענה נימנשי שם תוויה סלובה דלניבו. זה את הנדה דת סגדה את הצ'וסטווה, היא נדה זנת כך את הדלת, היא כתו אוצ'יצה נאברהם אבינו, כתו פצ'יטל קניגי נאברהם אבינו, און מושת אוצ'יצה מנוגה מנוגה וישי, כך בית סביתו איס לודמי איסבורג, כך נדה בית התמיר, איז'ית פרבילנה, שטוב כנץ קדם מייצו דאוידיום, קשדי יצו דאוידיות, ניקטו את נס ניאסטיוצה בית התמיר, שטו עידות הצודה, עיבודת לידיית, לידיית. נסמי סמי בסוק יראי, התעקוי בול אברהם אבינו שטו דלג ג'יבטת ונחתיו, פסטבית סנים, סנים יש לי, פרטנור, איני עדין פרטנור, יסלו שייתי, שטו סקזה לי אמו ענר, יפצ'ימו איך נאמינה תקים. מוש ביטק נבוי תשאלו סקזה את נרוסקי יזיק, נברוך השם שאנחנו פה, נוגה תות פנימיות תושי עברית, נפסיח, נו, דיאדי מיסקה שם נרוסקי, נעברית, היא בעזרת השם, בודים הפסניאת, ומפסיח בעזרת השם. נפיסנה ענר, ענר את הבוקבי עין נון רש, את העינוי נפש רע, שתו ענר דל סוויית שתו, פצ'ימותי בית הנדה, פצ'ימותי בנדה ודיבינוס לדיה ויתליה, צדילת מילו סיביה, את הבולנה, תיום ראש, בוק נכרות ששתו תהיו מירה, את אני פרוסת עתק, את אני לחקו, את הבולה הנר הסוויית. זה את הבבשה אימיה הנר, את הנכרו שהיה אימיה. יהיה אבן גברו שתו אתה שתובי נזנה איתי ברוך השם, שתותי ויתקי נזנה לי. יהיה זנאיו ונוגה מסתה שתו יהיה ידו, יהיה זנאיו נפרה מסתה שתו, יהיה סקקי תקי שתו איכני אימיה את הנר. אלי מלא פדרוגמו. איתו שאיכני סוויתי את הניקק בוק נפיסל ונכפסיו פדרוגומו הנפסיו סדילאיות
אשתו, בעזרת השם, ואיכני בשם, יניזנא יקה כוי שם, אני וירות, נו, איכני ענר אימיה, את הטוצ'נה אימיה תקאיה, ענר, אשתו איכני סווייט יפסיקדה, את הניקק בור בסווייט וואר, יפסיו דלה איכני קרמן, דלה סיביה, אני יפסיו דלויות, אי הזנא יותה כי, בעזרת השם, כתו פנימאית, פנימאית, נפיסנה, די לך קימה ברמיזה, נשיו רוקי, את הטורוקי שאו פרד שסוב, בין, בוק זנאית כדאי את הפנימיצה, אינטרנט, כך מי יושב זנאים, שתו נשיו רוקי, פנימה יוצא נא אינטרנט, ספסיבה, פסים שתו את הדלויות, פנימה יוצא רוקי נשי, ברוך השם, הוא נכתו שיש מצווה, קשתי שתו את הדלויות לאת הטורוק, פסילאית, לכבוד את הטורוק, שתו נתו שיפסלו שם, את הבלשו היבש, так что все написано, как я сказал, дай лехакима бермиза, хватит, что человек умный, что ты ему даешь пример, он уже понимает, на какой анер или как там ему зовет. Это анер. Эшкол. Эшкол – это буквы Алеф, Шин, Хав, Вав, Ламед. Ахи сонним, кевирим, ועצומים לך. טאקי טאק, טיפוס לי צ'תירי ואיני, פוס לי מנוגה ואיני שעס שתו, שצ'תירי קרלה, טיבייבר, פצ'ימו טיבי שעס נדה, אני פסלושת שתו תתקוי ויזדיאלה לי, תודה, סודה, פצ'ימו טיבי את הנדה. אי ממרה, ממרה טבוק בימם, מם, רש, א', נפיס ענן הממרה, שתו ממרה שתו סקזר, סקזר אימו, מם מול, מם מהר, רש רפאיך אל, שתו בעזרת השם, סדלה את הביסטרה, איבוק וז'ה טיבי דס דרוביה. תימו סדלה את פסיו שתו טיבי בוק פסוויית ול, את הפסיו לטיביה. יא אישון יבידיו שתו כתו תסדלה על ברית מילה, כתו תסדלה על הבריזניה, כת נפיסה נבלכה, אשתו תסתה לסריביונק. יא את האישון יבידיו, בוק אבישי, כתו סדלה את ברית מילה. То сделай это обрезание, как написано. Барух Ашем будет здоров, и все у него будет хорошо. Ничего с ним не станет. И Барух Ашем до сегодняшнего дня, после Авраама Вину, до сегодняшнего дня этот мицва почти каждый еврей делает. Есть такие, я понимаю, больные, что они не делают. Ну, есть такие, что боятся делать, непонятно. Есть такие, что боятся лететь на самолет. Да, самолет, с ним что-то может быть. Ну, это хуже и опасно ехать в машине. Если возьмешь проценты от вещей, что есть в самолете или в машине, на дороге, проценты большие на дороге опасны, чем в самолет. И в этот мир мы знаем, что все уже стало по-другому, все уже стало наоборот. И мы пойдем Безрат Ашем дальше. Авраам Авину, что понял от Мамре? Какой совет Авраам захотел от Мамре? Почему он с Мамре и с его все друзья хотел от них совет? Написано, что этот совет, что Авраам захотел слушать, это как делать брит мила, как делать обрезание. Делать ее сам, как он сам с собой сидит в комнате. Это называется бецина, как что никто не видел. Или делать бефаресия. Что это фаресия? Фаресия это что все видели. Пример. Есть человек, что не соблюдает шаббат. И есть человек, что он мехалел шаббат. Он делает все, что нельзя. Но он делает бефаресия. Что это бефаресия? Что люди смотрят на него, что он курит. Или едет на машина. Или такие вещи, что все смотрят, что он не держит шаббат. Это фаресия. Написано, что дать на проценты нельзя. Нельзя. Но написано, еврей, что не держит шаббат и не держит бефаресия, против всех, он как будто говорит, Бог, ты меня не касайся. Что ты написал, это не для меня. Я понимаю лучше, чем ты. И делаю лучше, чем ты. Извините, но кто не держит шаббат? Если он не держит, и он дома сидит, закрывает окна. И делает все, что он хочет дома. Он шаббат не держит. Это
את הבלשוי בלשוי, בלשוי בלשוי גריך, אוצ'ין בלשוי. נו און אישו את הדלת סם סבוי, אם הוא תיג'לו, און חודשי דירג'ה, און גברית יבוש יבוש. נו און כדה סבוי, סם סבוי את הדלת משדו סיבי איבור. את האישו יסרזניצה, יסרזניצה בלשייה, את המחלל שבת בצינה, נו יסט מחלל שבת בפרסיה, שתו און און דיר שיציבי אפסיו שטון חודשית, ילד שטון חודשית, ידית שבת, אידיות נמוריה בשבת, אידיות נבסייני, וואו, וואו. איפתום אני פלאצ'ות, פצ'ימו מפלוצ'יים תקי יהודר. פצ'ימו נשי דושה פסקדה גרית. פתמושתה, תניתול כסדיאל פרוטי ובוג. תסדיאל פרוטי ובוג, איפקזל סיימ. יא פנימה אילוצ'ית שם בי, אילוצ'ית שם בוג. יא בוג, אני שיטאיו. человек что едет по шаббат в машине или курит на улице или делает вещи что нельзя баалаха нельзя на наши законы делать и делает это около всех это называется мехалел шаббат бефарсия можно ему дать деньги на процента потому что его дин он как гой гой можно дать деньги по проценты да кто ירא שמים кто верит бога 100% кто верит в тора и держит Тора как надо, не даст проценты, не даст деньги никому, никогда в жизни. У тебя есть помогать? Помоги. У тебя нету? Скажи, у меня нету. Ну, хас ве шалом, не бери для кого-то и не давай для кого-то никогда на проценты в жизни. Тоже не для гой. Ну, алаха, что можно, не надо, можно дать гою деньги перебить. И еврей, что он не соблюдает шаббат, и он делает нарочно, как бефарсия не держит шаббат, дино шел гой. Он большая-большая проблема. И мы на эту тему сейчас не зайдем, но только что вы знали, какая разница есть бефарсия и бецина. Так, Мамре ему сказал, что я не понимаю, Авраам, почему надо советовать меня? Он ему сказал, посоветуй только, если надо делать брит милана в Бефаресе, около всех, или сам. И Мамре ему сказал, почему тебе этот вопрос, ты же знаешь. Он ему сказал, Авраам, ну ты знаешь, что я человек, что я, моя работа это вернуть евреи бетшувам. И ты знаешь, что каждый человек, что ко мне приходит, я ему открываю стол, я на столе ставлю вес кушания, я с ним разговариваю. Я ему говорю в лицо, я обнимаю, тебе надо вернуться бетшува. И сейчас они будут бояться ко мне прийти, потому что они будут понять, что я уже не только что хочу их вернуть бетшува, я хочу им порезать. И это я не хочу, что они боялись от этого. И я знаю, что так надо быть и так надо делать, но я хочу от тебя совет. И что он сделал? Он взял Мамре с собой партнер на этот мицва, что он так и так ее сделает. За это, что он его взял с ним, написано в этот книга, в нашей Тора, в начало параша написано «Ваяре элав Адонай беалоней Мамре». Уже написано Мамре на нашей книге, и мы знаем, что если в Тора пишет какая-то имя, она пишет, если ты был плохой, она тебе пишет. Если ты был цадик, она тебе пишет. А если ты был в середине, нету места тебе поставить в нашей Тора. Нету места для всех. Есть вещи, что не написано, потому что нету места для этого. А если написано Мамре и написано еще имена, надо знать, каждое имя, она была цадик или была ло цадик, не цадик, она была плохая. И в этот Авраам взял Мамре с ним партнер. И Мамре ему говорит, да, да, тебе надо бецем айом азе, тебе надо это делать бефарсия, чтоб все знали и видели. И так Авраам сделал он и его весь дети, и весь его дом сделали את מצוות המילה, והוא נימול אברהם ובניו וביתו, так написано, что אני сделали ברית מילה. תוספות בשבת написано, что написано אגמל, что это אגמל, א это א, это пят, га это три, это гимел, אג
את הבוסים, מל. וסימו עדיין, אברהם זדיאל מר, מילו. את אשתו נפיזנה בתוספות בשבת, את אשתו ויזנלי נשות מילו, חודשימו, ובשי דילית נבסימו עדיין, נוגה סקרטי, נועדין את הפניית, אשתו נפיזנה בתוספות בשבת, אשתו אג מל, את אשתו אברהם אבינו זדיאל. נבסימו עדיין, און זדיאל ברית מילה. די, נפיזנה, כחום היום, שתו את החום היום, בואו עוד שנשארקה, שרה, הזוויניתי ג'אנדם, שרה, סינה, שרה, ניפוס תג נפיסנה, כחום היום, היא נפיסנה שתו בית התממנת, בית הדיין, בו גבית השיר חמה מן ארתיקה, שתו את הבולט הכויב, שתו, בו עוד שנזכתיר, שתו נקטוני פמישר, אברהם אבינו, ואברהם אבינו, שתו אברהם אבינו חודשית, אברהם אבינו חודשית שתו פרישלי גוסטי אברהם אבינו פלאצ'ית בוג יחדשו גוסטי יעני חדשו בית סם דומה יעני חדשו מועידו מתקריטי ומניית שתירי דבירה נקש דסטרנה ומנייס דביר פז'לסטה יחדשו גוסטי איבו איבו רב אליעזר אברהם איבו פסלר נו שתו יס גוסטי שתו אליעזר גברית אימו אליעזר גברית ככוי גוסטי, ככאי אשרה, נקטוני פרידיות את הכאי אשרה. יא אברהם אבינו גברית, יא חדשו גוסטי. שתו את הכאי אשרה, סידי, סידי, תי, סידי דוד. יא פסמטוריסט, יא גוסטי. נפיסנה, שתו את הגוסטי. גוסטי את האורחים, בעברית אורחים את הגוסטי. סלושי תיקה כנשי התורה, נד הזנת עברית. יא פרימר נזנאי רוסקי יזיק את הנחרשות לבס יא נמוגו במנוג אבשס כזאת כך שתו יחדשו נו ברוך השם שטובים נהיה נקנץ פנימה הייתי נו נזנת עברית את הנזנת סמי צ'יסטי סמי צ'יסטי יזיק מירי שטובת את יזיק נפיס הננה של התורה שטו את האורחים אורחים את האור חיים את הסווית לג'יז כעדה תהיה פרורו את גוסטי את הסווית לג'יז בשיטם, אחד המפרשים, קדה את הסווית לג'יז, שתו קדה עניקתי בזרחות יד, תיקוש האיש, סמי ניחרו שיבישי, נוטים דיוש, סמי חרו שיבישי. איסטי תימו, יש גוש עצני מסמי חרו שיבישי, כאן ישנה. נו איסטי תיביטס ויש דניך, שתותה שתותה כתקתי דור של פרסת, אור, תתקוי, תיניחרו שי. תיניזנה, יש קק פרי ניחרו שחרשו גוסטי. גוסטי נד הדת סמיך הרושב, אנו שתו סמי גלבנה, כך אני מוגו תיבי דת אור חיים, סווית דלג'יז, שתו את הגוסטי, אורחים אור חיים. גברית אברהם אבינו כדאי, יאיך זניוס כמניה דמוי, יאין דלקו שאת אבניאל, יסנים פלפסני, פסיו, פסיו, פסיו שתו נד הסדיאל, נו יאין דל פניאת. שתו פוסלי, שתו אני קושיות, אני דרשני סדלת ברכת המזון, היא אני דרשני סיבי נסיבי פלוצ'י תשובה, פתאמו שתה ז'ית ביס תשובה, ז'ית ביס תורה את הפוסטתה, את הפוסטתה יסתקי, שתו אני ספסיות תלה, יסתקי, שתו אני ספסיות דושה, סיבות נסם מתיז'ולי ויש נביס מיר, את הספסת דושה, как ты можешь спасать душа, дать ему помощь, дать ему советы, Бога советы, что написано «Ваншама лах, ваагуф баалах». «Аншама лах, душа для тебя, ваагуф баалах». Почему душа ей больна? Потому что тело сделало ошибки. Это тело так и так уйдет. Нищий, богатый, толстый, худой уйдет. Но душа, душа остается всегда. והנשמה לך, והגוף פעלך. התת ענד הזנת, שתו ספסת דושה, את הסמי בלשוי ויש. תיכוש ספסת עברי גוד, סופר, אטליצ'נה, מצוין. נונד הספסת תכנה הדושה. עברי את הדושה, עברי את הניסבקה, עברי את הדושה, וניבו יש נפש, נשמה, עברי את הבלשוי ויש. נד העת הספסת וניבו. Надо спасать его, надо его привести на тот цвет чистый, что он будет в рай. Тут так и так это джиз, так и так проходит. Все проходит, все проходит. Сейчас так, потом так, завтра так, вчера так, послезавтра было так, завтра все проходит.
נוטושה אשתה יוצא נפסיק דם. היא אברהם וחודית מהאוהל, אונבוכות תטיבו את הקדום, דה אוהל, אשתו אונבידית, אונבידית טרי, און סמוטריץ' תותמה יש טרי לידי, והנה שלוש אנשים ניצבים. ותשימו אברהם ברזלוינה אליעזר, אליעזר איבוני אטמנבר, אליעזר יאלנה, אוני וידיור ניקבון נאולי, צבול השערה. נושתו מושנת את הנאוצ'י, שתו עד את המושנאוצ'יצה, שתו עצוד המושנאוצ'יצה, שתו אברהם אבינו חתיר שתו פרישתי גוסלי, אברהם אבינו סילנה זה חתיר שתו קטות הפרישום, שתו נישו וירנו בתשובה. איזה את השתון זה חתיר פה גימו פסלה ותרי, ומי שעסקה שמתו את יבידי את יתרי, מתו קנדה פניית הדמיש, עינת הסנת נביא ז'יז, מי שרוצה, הרוצה לילך בדרך טובה, אלוקים מסייע לו. כתוחות שתפייטין אחרוש היה דרוגה, בו גימו פמושת, כתוחות שתפייטין הפלחה היה דרוגה, בו גימו תושי, את קרוי, תקשתי מונה, תכות שפייטין הפלחה היה דרוגה, נא, וסת את מיר פלחו הסתר, נא, יא סתבוי, יא נסתבוי. נויסתי תכות שפיצ'יסטי, יאתי בית קרוי, יאתי בדם ביצ'יסטי, יאתי בפמגור. את אשתו אברהם חתיר רוצית אליעזר, נדה חתית, יא. יסלושל, שתו צ'לווי הקדין, וזיהו נסיבי המצווה. ככה המצווה און וזיהו נסיבי? און וזיהו נסיבי מצווה נלוך כאלה. און וזיהו נסיבי מצווה עדיבת תפילין, קש דידיין, נברין אשתו נפיסן אשתו בית הדברים הנדה עדיבת תפילין. איתו קו מניין שתותם היסט דייסי תברי חרושי בעזרת השם. אימו את הניבול הלחקום בול דליקות בו. נוס כזאת לפאפין הדושה יא את הגבלו. תסתות בציפי. יעד אינדיאן. אום פשוט ככו איתה אוטל ואמריקי. אימו ואמריקי וקרא לי סונקה. איתה מבוא תפילין. יון плачет, там не было с кем разговаривать, что делать, кому позвонить. Еще три минуты уже, куда я пойду, как я успею. Прошли два минут, он вышел на улице и кричал, Бог, помоги, начал плакать, я обещал, я хочу. После 20 секунд прошел какой-то минибус. И там... автобус, еврейский автобус, автобус был по дороге на 770, на Любавич, там, это место. И ему сказал, что ты плачешь, что стало? Он сказал, извините, вы сделали шахарит, тфилин, одевали уже? Они сказали ему, нет, мы по дороге туда делать. Я, пожалуйста, начал им быстро рассказать, я обещал так и так, и так, пожалуйста, давайте, поставите сейчас со мной тфилин. Он рассказывает, что все вышли от автобус и на улице, на город, около всех бефаресия, все с ним одевают филин и делают кадиш, и делают шахарит. Это только когда человек хочет делать, когда сильно он хочет вернуться бетшува, но когда он хочет, когда он понимает, когда у него есть это хотя бы быть чистым, самый хороший еврей, близко к Богу, друг, Бога друг, Бог ему помогает. Отсюда мы можем только научить, что Авраам был такой. Он хотел гости, он вышел на самый сильная жара, самая тяжелая жара. И он увидел три. Три там стояли. И кто они были? Кто это были, это три? Эти были три ангели, что Бог их послал, потому что Авраам захотел гости сильно. Но Бог сделал, что в этот день была жара. Так почему в конец ты посылаешь ему три гости, что это твои ангели, Бог? Почему ты это делаешь? Потому что Бог хотел дать Авраам еще один экзамен. Я хочу сейчас видеть, кто больше, чем кто. Я или это гости? И написано, что Авраам говорит Богу, подожди, я должен гости принять. Пошел Авраам Авину и принял три гости. И написано в Гмара, что отсюда ты можешь понять,
שטו בולשי, אי בלשוי וישטה, פרינית, גוסטי, צ'מפרלוצ'ית, בוגה וטיבי דומה. הגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה, בוק פרישור טיבי דמוי. גוסטי נאולי ציסטייד, תיגבריש בוק פדשדי, הזביני בוק יטיבי לובלו, טיבי סילנה לובלו פדשדי, גוסטי. אידיוש נאוליצה, יגבריש גוסטי שלום, זכתי תיקושת. הצוד הגמרה פישית שתו גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. את הבלשוי ויש פרינית כתיבי דמוי, צ'יסטי, חרושי, היא פקרמיתיך, בולשית שם, קבלת פני שכינה. פאוצ'ית, בוגה כתיבי דמוי, בוקסם את הפישית. כדה, כדה תדיר לאיש אתה כקנדה. כך מסכזה לי, פר אמינות אמון הזאת, שתו פרוצ'ית גוסטי, ילדת עם קושת, שתו נבלגז לבין יסדיע לי, יעשו נטילת ידיים, יעשו המוציא לכם מן הארץ, סדיע לי ברכת המזון, היא ברוך השם, אני בודית רעת בצע, אני בודית סיטי, תי בודית שרעת בצע, את הדבי המצווה, בוק בודית רעת בצע, פסיה בודית רעת בצע, פסיה, אנגלי בודית רעת בצע, פסיה בודית רעת בצע. היא את הנסטייה של מצווה, את הנסטייה שכך פרינימט גוסטי כתיבי דמוי. היא תות יס בפוסט, תות יס עוד שינות שינטיזורי סילני בפוסט. כך מושית בית, כך מושית בית תקוי ויש, שתו אברהם אבינו בודית פקזת איבו ספינה בוגו. מזניים הדין ויש את ההלכה, שתו איסטי כתיבי פרישור תבוי עתץ, פאפה אלימה מכתיבי פרישלים, איתי הבאה זה נכנירו כפצלוות, פצלוות נכנירו כי. תיבן נלזיה פעבירנות היא פקזת עם מוספינה. תיבן נלזיה פעבירנות, תיבן נלזיה, את הנלזיה, את ההלכה. תיבן נלזיה את הדיאלג. תיקדה פנימה איסי אנה ספר תורה, איתי זקריבה איש איכל, איתי זקריבה איש, איתי ספוסקה איסי העתודה, תיבמושנה פעבירנות ספינה פקזת בוגות ספר תורה ספינה חס ושלום תי אידיוש קק אידיוש דה נזת אידיוש נזת סליצוק ספר תורה יקדת יושב פשור סקול קנדה פייטיש אגב נזת תיבה אורז'ה מושנה פעבירנות פעבירנוצה ית אורז'ה מושנה תק שתו קק מושת בית שתו אברהם אבינו ברכות את קטע אנגלי יפקה זווית בוגו יבוא ספינה. יש בפרוסטקו, יקק את המושת בית. שתו אברהם אבינו פקה זווית בוגו ספינה, את הובז'ניה בוגו. יש לי שס פרשור כתיבי עתות, ככוי את המיניסטר, ככוי את הפרזידנט. יהיו תיבי סטייה לטרי גוסטי נאוליץ, יקק טיבלס דווי פרזידנט. אוי, יקק טיבלס נים, אוי, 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 יקק תימור, אוח, שתו תימור. ты твои гости оставил бы голодный до завтрашний день. Авраам Авину показывает Богу спина, и Бог рад войца, и Бог дает понять всем, что больше этот вещь, что занести к тебе домой, гости их покормит, больше, чем я пришел к тебе домой, ты можешь показать твой спина ко мне, я пускаю, если это для гости, это больше, чем я пришел к тебе. Это был Авраам Авину. Что вы это знали всегда, это была его правда, это была его сила, за это он называется Бога друг, самый хороший друг, первый наш отец, Авраам Авину. И что делает Авраам? Авраам бегает, у него все, все было быстро делать для гостей, все было для других, он быстро делал, он готов был оставить все, только что делать, дать помощь всем. Авраам Авину бегает к сараю, говорит ей, надо делать сейчас торт, и туда, и сюда, и надо им принести три баранина, шалош, и Барух Ашем, и все он для них сделал, полностью отвес душа. И кому, кому Авраам Авину говорит, иди принеси мне три красивые баранины. Кому он говорит? Раши напишет, что он сказал Ишмаэль. Ишмаэль, иди принеси мне,
שטומישס גוסי בודין פרינימט עיבוד ימיך בקרמית קקנדה יעצודה במושת איתו שווידי יברוך השם ונסס דרוזיה ונסס נש דרוזיה פליסקי שטועני מוסלמני ערבי יעני נסלו ועד פתמוש תמי איך ובז'יין נדה ובז'ת אילובית קשתי צ'לווק קשתי צ'לווק איסליון תיבי פלחוי נסדירו נדה יבוא ובז'ת דה יסט קרסנה ליניה שטו נלזיה שטו מוז'נה נו ובז'ת צריך נדה אימי איך ובז'יין Ну посмотрите один вещь. Надо видеть один вещь. Что Авраам научил Ишмаэл? И у мусульман это есть самый большой вещь это у них. Как принимать гости. Когда к ним приходят гости, они делают такие столы. О, что там нету? Полностью от все. У него есть или нету, он все сделает. Только что ты к ним пришел и покушал у него. И так Авраам Авину, так Авраам Авину растил и воспитал Ишмаэл, что надо гости принимать от вес души, от сердца и любви. И ангели спрашивают у Авраам, Авраам, а где твоя жена Сара? А где? Авраам говорит им, моя жена, она в кухне. Это красиво, что жена должна чужие или какие-то гости. Это можно, что она им поставит на столе кушанья? Хас ве шалом. Она должна поготовить все. И самые вкусные вещи, что можно. Ну, Авраам Авину, он это, что заходит в кухню и берет кушанье и вытаскивает и ставит на столе. Это некрасиво, что твоя жена придет как и поставит кушанье. Что это, что она работает в ресторане или это не ресторан, это наш дом, надо красные линии. Да, моя жена готовит в кухню. Но я иду, беру от кухни и ставлю на столе, мы покушаем. Ее место это внутри, а наше место это тут. Ее показать всем не надо, что она какая-то кукла или какая-то игрушка, или какая-то картина, что все должны ее видеть и посмотреть на нее. Хас ве шалом. И что ангели говорят, и он еще не знает, что они ангели, что они говорят. И они говорят, Авраам, у твоя жена будет сын, у твоя жена еще пара месяца уже будет сын. И Сара в кухне смеется, она слушает и смеется в кухне. Вы знаете, что если Бог хочет что-то делать, Богу помощь не надо ни от врача, и ни от никого. Кто хочет дети, должна только делать, как написано у нас. Когда женщина хочет дети, Бог ей может дать дети. И самые хорошие дети. Принести ребенок, как Ишмаэл, мы уже говорили и сказали это 1000 раз. Принести ребенок, как Ишмаэл, это 1 секунда. Принести Хасан Насралла, Ардуана Туркия, принести Ясер Арафат, или принести Хаминай, или принести один от них Ишмаэли, это 1 секунда биц Ада Агар. Но принести один как Ицхак, это 90 лет ей Сара и 100 лет Авраам. Это 190 лет и Сара смеется и говорит, я уже все, я уже старая. И мой муж, он старый. Как у нас будет дети?